פסחו מניינם לדעת כמה הם. אל תמנם לגולגולת, אלא יתנו כל אחד מחצית השקל. ותמנה את השקלים, ותדע מנייניו, ולא יהיה בהם נגף לפקוד אותם. אומרים בדרך הלצה, פעם רב אחד הגיע לאיזה מקום, והוא היה צריך לאסוף כסף, לצדקה, להכנסת כלה, פדיון שבועי, לא יודע, היה צריך לאסוף. אז הוא אמר להם, שכתוב, ולא יהיה בהם נגף בפקוד אותם. למה שאני אחשוב שיהיה בהם נגף בפקוד אותם? למה, מה... הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אתה תלך, תמנה את עם ישראל, ולא יהיה בהם נגף. אז הוא אמר לו, היה מקום לומר, ככה הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תראה, אתה הולך עכשיו, תגיד לעם ישראל, יש מצווה לספור את כל עם ישראל. עם ישראל אוהבים מצוות, חביבים, ישמעו שיש מצווה למנות אותם, כולם ירוצו אליך. ואז עלו להיות דחיפות, הנערים ידחפו את הזקנים, עלו להיות שם מגפה, אנשים ימותו. אתה תגיד להם, רבותיי, אבל זה ייתנו, צריך לתת מחצית השקל. אנשים ישמעו שצריך לתת, אף אחד לא ידחוף, אתה תצטרך לדוף אחריהם. הוא אומר, כי תישא את ראש בני ישראל, תגיד להם שצריך לתת, זה ייתנו, ואז במילא תדע לך, גם לא יהיה בהם נגף לפקוד אותם. טוב? זה בדרך כלל מזורים. כל מה שבחינם? לוקחים, כי תישא את ראש בני ישראל. ואז כתוב, העשיר לא ירבה, ועדה לא ימעיט במחצית השקל, לתת את תרומת השם, לכפר על נפשותיכם. העשיר לא ירבה. העשיר לא יחשוב, חבל לי לתת את זה, אם אני אתן, אז זה יחסר לי, עדיף שזה יישאר אצלי וככה יהיה לי הרבה כסף. לא, לא, תדע לך שגם אם אתה תשאיר את זה אצלך, לא יהיה לך הרבה כסף. כי מה שצריך להיחסר, זה יחסר. והדל לא ימעיט. הדל לא יחשוב, אם אני אתן, אז יהיה לי מעט. לא, לא, תיתן, והשם מברך, מה אל תפחד? ונתנו, כמו שידוע בעל התורים, ונתנו ונתנו, נקרא לפנים ואחור. העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. עוד, מערכו בעץ הדעת טוב, יש למערבי חיים ויטל, יש לו ספר, עץ הדעת טוב. אז הוא רמז, העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט. העשיר זה אדם שהוא עשיר בתורה. ככה הוא מביא, העשיר עשיר בתורה. יש מתעשר ואין קול, ויש מתרושש ואון רב. יש מתעשר, יש אדם שהוא עשיר בתורה. אבל הגמרא אומרת, אדם שמרצה מעות ליד אישה, הוא רוצה להסתכל על הציפורניים שהיא עשתה או על הקשקושים שיש לה ביד, הוא נהנה מזה. אומרת הגמרא, אפילו יש בידו תורה ומעשים טובים כמשה רבנו, לא ינקה מדינה של גיהינם, אין לו חלק. למה? אבל תראה, יש לו עושר, הוא עשיר בתורה. כן, אדוני, אבל יש לו גם כן שטויות בראש. אז כל התורה שלו, כל העושר שלו בתורה לא שווה שום דבר. לעומת זה, יש אדם שהוא לא עשיר בתורה. הוא לא תמיד חכם גדול וגם לא קטן. אבל הוא תמים, הולך להתפלל, מקיים את המצוות לפי ההבנה שלו, תדע לך שהערך שלו, לפי התמימות שלו, לפי מה שהוא יודע, אז הוא חביב בעיני השם, כמו במעלה שווה לאדם שהוא גדול מאוד בתורה. אז אומר המערכנו, העשיר לא ירבה. תדע לך, יש אדם שהוא עשיר, שהוא לא נחשב גדול, הוא לא נחשב רב גדול, אפילו שהוא עשיר בתורה, אבל אם הוא לא מעמיד את זה לבדוק, שהתורה שלו היא ביחד עם יראת שמיים, עם יראת חטא, זה לא שווה שום דבר. והדל, זה שהוא חושב שהוא כזה מסכן, דל, מה אני בקושי מתפלל, בקושי זה, הדל לא ימעיט. אל תמעיט את הערך של עצמך בעיניך. אם קטון אתה בעיניך, מה אתה חושב שאתה כזה קטן? למה אתה קטן? לא, ראש לשבטי ישראל נתתי אותך. אתה גדול מאוד, כמו שהגמרא מספרת, שרב יוסף חלה, הגיע למעלה, אחר כך הוא חזר וחזרה, שאל אותו אבא שלו, תגיד לי מה ראית? אמר לו, ראיתי. כל אלה האנשים המכובדים פה, אתה רואה אותם, כל הזמן שומע אותם, מתראיינים בתקשורת, בבטיח, אלה לא רואים אותם בכלל. וכל אלה האנשים הפשוטים, ככה באים שעה, לומדים, כל אלה נמצאים שם למעלה, גבוה, צריך משקפות בשביל לראות אותם, לא רואים אותם. אמר לו, עולם ברור ראית, זה לא עולם הפוך. זה העולם הברור. העולם הברור זה שם, זה לא פה. הדל לא ימעיט. וזה אומרים בדרך רמז, כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, שאדם צריך לנסה את ראש, לרומם ולהחשיב את המעשים הטובים שאדם עושה. כי אם אדם, כמו שחובות הלבבות אומר, כי הנפש לא תתאמץ
אלא אם כן היא תדע שהתמורה שהיא תקבל בעבור המאמץ היא גדולה יותר מאשר המאמץ. הנפש לא תתאמץ, אבל אם הוא יודע שהמאמץ, וזה רואים את זה, אם אני יודע שאני אקבל תמורת המאמץ סכום שמניח לי את הדעת, אז אני מוכן להתאמץ. אז יצא אדם לפעולו ולעבודותו עד הערב, בן אדם מוכן לעבוד, אפילו בעבודות קשות. יש אנשים שמוכנים להתבזות בעבודה שלהם, אבל אם הוא יודע שאתה אחר כך נותן לו כמו שצריך, וזה מניח לו את הדעת, אז הוא מוכן לעשות. ככה. אדם מפנה השפעה שעתיים, מקבל 700-800. כן, אז אדם יודע, אם הוא יודע שהוא, הערך שהוא עושה הוא הערך עליון, אם המעשים שהוא עושים הם שווים הרבה, אז בהתאם הוא גם כן ייתן. אבל אם אדם לא יודע, אדם מזלזל במעשים שלו, אז זה כאן השורש של הבעיה. אדם צריך לדעת להעריך גם את המעשים הקטנים שהוא עושה. הזכרתי כמה פעמים את הפירוש שאומרים על הפסוק, יראוך עם שמש. אני לא זוכר אם חובות הלבבות אומר את זה, אבל מונח לי בראש הפסוק, יראוך, זה מלשון יראה, ככה הגמרא במסכת ברכות דורשת, יראוך עם שמש. הגמרא דורשת את זה לגבי הוותיקים, שהיו קוראים קריאת שמע בנץ החמה, אז יראוך, יראת שמיים, הקבלת עול מלכות שמיים, זה עם שמש, מיד בצאת השמש, מיד בתחילת היום, וגם בסוף היום. בסוף היום, כשאתה קורא את הקריאת שמע, תכף ומיד בסוף היום אתה קורא קריאת שמע. טוב, זה יראוך עם שמש. בדרך כלל רמז, אבל אומרים, וזה דבר יפה. אדם, כשאדם עושה איזה מעשה, המעשה הוא לא כל כך חשוב בעיניו. אם היו באים ואומרים לו, תשמע, אתה יודע מה שאתה עשית, אתה במעשה שלך, אמר, אתה הצלת פה בן אדם עכשיו מהחיים למוות. איזה סיפוק היה לו. אני מרגיש, תשמע, זה דמו ודם זרעיותיו, מה זה כל הילדים שלו, זה העולם מלא, הילדים שלו, הנכדים שלו, הנינים שלו, זה העולם מלא, כל זה מה שאני עשיתי, אני הצלתי אותו. טוב, זה דבר גדול מאוד. אדם לא רואה אבל את הערך המעשים שהוא עושה. וזה דומה כמו שאנחנו רואים, כשאנחנו מסתכלים, כשהשמש עומדת והיא מתחילה לנטות, כשאדם מסתכל על הצל, אז הוא רואה שהצל זז 5 סנטימטרים, 10 סנטימטרים, אתה יודע כמה מהלך, כמה למעלה בשמיים זה זז? זה אלפי קילומטרים, המרחקים שם שזה זז. הבן איש חיים מביא בשם חכמי המחקר, אז אני לא יודע כמה היום, אם זה השתנה המחקר הזה או לא, אבל הוא מביא שאם אדם היה עומד, האם הוא אומר, יורה אבן בלי סתירה. זאת אומרת, הוא יורה כמו, תגיד, אבן כבדה מאוד, מהשמש עד לכדור הארץ שאנחנו נמצאים, הוא אומר, היה לוקח לאבן הזאת להגיע 24 שנה. עד שהיא תגיע לפה, והרי ככל שהיא כבדה, אז היא... יותר מאוד. המהירות של הירידה היא גדולה מאוד, בטח. זה יורד וזה יורד ויורד. 24 שנה היה לוקח עד שזה היה מגיע לכדור שלנו. אתה יודע כמה המרחקים? הוא אומר, יראוך עם שמש, היראה, המעשים שאתה עושה, שהם קוראים ליראת שמיים, אתה יודע באיזה ערך אתה תעשה אותם, באיך להעריך אותם? שמה שאתה חושב שפה הצל זז 5 סנטימטרים, הנה ראיתי עכשיו הקיר נטע וזה 10 סנטימטר זז, וכמה למעלה הגלגלים והכדורים זזו שם אלפי קילומטרים, ככה תדע שהמעשה שאתה עושה לך נראה שזה משהו קטן, אז אני עזרתי לזה, אז אני ברכתי ברכה אחת קצת יותר בכוונה, אבל אתה יודע כמה עולמות אתה מזעזע, עולמות אתה מרעית שם למעלה בשמיים. כשאדם מעביר במחשבה שלו את השיקול הזה, אז ממילא כל הערך הוא יקבל. אם אדם היה יודע, תשמע, אבל אני עייף מאוד, אין לי כוח, אני צריך להילחם, רגע, לא התפללתי ערבית, טוב, אתה יודע מה, יאללה, אני אתפלל עם הפיג'מה שלי ככה, פשטתי את כותונתי ככה אל בשינה. אם היו אומרים לך, תשמע, אתה בא להתפלל עכשיו תפילת ערבית, מקבל 10,000 שקל מזומן, מה, לא היית עושה, היית מקבל 10,000, לא 42 מיליון, 10,000 מזומן, לא היית בא. גם אם היו אומרים לך 1,000 מזומן היית בא, 1,000 לך שלמה, היית אומר אני בא, נכון? נו, תפילת ערבית, אדם שיעריך, לא, אבל מה התפילה שלי כבר שווה, כמה אני כבר מכוון, פה הבעיה. שאדם לא מעריך את התפילה שלו, אדם לא מעריך את ברכת המזון שלו, לא מעריך את הברכות שלו. היה, אתם מכירים את הרב זילברשטיין, הרב זילברשטיין חתן של הרב אלישי, רב של שכונת רמת אלחנן, הוא שיהיה בריא, באמת, אחת הדמויות שמפארות את בני ברק, אבל אני אומר את זה כי זה מוסר גם לנו, אם כבר הזכרתי אותו.
בשכונה שם ברמת אלחנן, אני בילדותי הייתי שם הרבה, ויאמר לשבחו, הוא רב השכונה, ובשנים שאתם יודעים, הציבור החרדי, הציבור האשכנזי, הליטאי, עם הציבור הספרדי, היו שנים שהיה קצת חיכוכים, והוא שנמצא שם הרב הספרדי של השכונה, זה הרב מסעוד בן שמעון, והם תמיד דאגו שהשלום יהיה במקום, לא להכניס את אש המחלוקת לשכונה, ומקבל כל אחד בסבר פנים יפות, והוא ברוך השם זכה וזוכה לאריכות ימים, בדעה צלולה, בבריאות טובה, שהקדוש ברוך הוא יאריך ימיו ושנותיו בבריאות טובה, אבל הסוד זה שלא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום, הוא באמת יהודי שידוע, כאדם ש... מקבל כל אדם בסבר פנים יפות, זה לא משנה מה הצבע של הבגדים שלו, איך הוא מתלבש, מאיר פנים לכל אחד, ואיזה זה... רק לראות את הדבר הזה, זה לבד כבר שיעור, זה מוסר השכל גדול. אשתו, עליה השלום, אשתו הראשונה, הייתה בת של הרב אלישי, הייתה אישה מאוד מיוחדת. נולדו לו 6 ילדים, לימים היא חלתה, השם ישמור. אז הוא מספר שאשתו, מול הבית שלהם, איפה שהם היו גרים, היה גר האדמור מביאלה. האדמור מביאלה, אני הייתי כמה פעמים אצל הנכד שלו. הנכד שלו, יש לו כמה אדמורים בביאלה בבני ברק, יש בירושלים. אני הייתי אצל אחד הבנים בירושלים. האדמור מביאלה שהיה גר בבני ברק, הייתה לו הנהגה, אני לא מבין את ההנהגה, אבל אדם גדול, הייתה לו הנהגה שכל בוקר היה בא שוחט ליד הבית שלו, והיה שוחט את העוף, והאדמור, הרבה, היה מברך בכוונה ברכה על כיסוי אדם. הוא רוצה לחסות את אדם, על כיסוי אדם בעפה. והרבנית זילברשטיין הייתה לוקחת את הילדים, 6 הילדים, ומעמידה אותם בשורה כל בוקר, אומרת להם, תראו איך הרבה מברך, שמעו את הברכה, איך הוא מקיים את המצווה, באיזה התלהבות, איך הוא מברך, בוריך, ככה הם מברכים. אלעת, יידיש. טוב, פעם. הרב זילברשטיין פגש את הרב, את הרבה, את האדמור. אז הוא מספר לו, רבה, אתה יודע שהרבצין שלי, אשתי, אז היא כל בוקר לוקחת את הילדים ומעמידה אותם, היא רוצה לראות איך הרבה מברך, איך. אז הוא אמר לו, בוא אספר לך מה זה עוצמה, מה זה כוח של ברכה. אז הוא מספר לו, אני לא זוכר אם הוא סיפר לו את זה על אבא שלו או על הסבא שלו. ככה האדמור מספר, שהאבא שלו היה בחוץ לארץ, וניגש אליו, זה כבר סיפור שתוסיפו לזה עוד 50 שנה אחורה, זה משהו כמו 100 שנה. וניגש אליו אל היהודי, בא לרב, לרב אל האדמור, ואומר לו שהוא חולה קשה בשחפת, והחולי הזה תקף אותו, ותוך כדי משתעל, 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 לוקח לו המון זמן עד שהוא מדבר, השם ישמור, הוא צעיר, יש לו אישה וילדים בבית, והרופאים כבר אמרו שאין מה לעשות איתו, ואוטוטו יצטרכו לשים אותו בהסגר יחד עם כל החולים כדי שהוא לא ידבק עוד במחלה. רבי, מה לעשות? רבי, תרחם עליי. אז הרבי הסתכל עליו ככה, אומר, עצם עיניים כמה דקות טובות, ואז הוא פתח ואמר לו, תגיד לי, אתה מברך? ברכות השחר, שהכל נהיה מדברו. אז הוא אמר לו, כן, ודאי, אני מברך. אז הוא אמר לו, לא. אבל אתה מברך בכוונה, אתה מברך בקול רם, לאט, תברך בקול רם, לאט, ברור, ובעזרת השם יהיה ישועות. אמר היהודי הזה, התחיל, כל ברכה, ברוך, אתה, השם, מילה מילה, לא כוונות הרשש, אבל מברך כל ברכה, בנחת. הוא אומר שתוך תקופה קצרה, כבר המחלה נזוגה אחור, והמחלה נעלמה כליל, בלי שום תרופות ובלי כלום. אדם מברך ברכה שלך, אבל תברך, תראה מה העוצמה של דבר אחד. קיבלת על עצמך את הברכה הזאת, תראה מה העוצמה של ברכה, דבר קטן, מה שאדם יכול לקבל, הוא משפיע על עצמו שפע. אנחנו לא מעריכים את הדברים שאנחנו עושים לפעמים, ואז אנחנו יאללה, מעביר ראשון ראשון. תעריך, תדע שזה חשוב מאוד מה שאתה עושה, אתה גם כן תתייחס לזה בהתאם, לא תעביר את זה ככה. צבא הבא להיותך, למה להפסיד? כל כך חשוב. כל ברכה שאדם יכול, אדם ישמע. יש מעניין לעניין באותו העניין, פלא פלאות ראיתי לפני שבאתי, מושב זקנים על התורה, זה בעלי התוספות, זה ראשונים, לפני 800 שנה. העתקתי את הלשון, שחבל לי.
שאלת השאלות, אחת השאלות הקשות בפרשה, משה רבנו יורד, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך רד, כי שחט עמך, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתי. למה אמר לו שרו מהר מן הדרך? אז רומזים, בגלל ש... בשביל שבן אדם יעבור, הקדוש ברוך הוא אמר לו, שרו מהר מן הדרך אשר ציוויתי. איך שרו מהר מהדרך אשר ציוויתי? אתה ציווית אותם על התורה. בשביל לעבור על מה שהקדוש ברוך הוא אמר, אז צריך לעבור את כל ה-365 יום בשנה. לאכול בכיפור, לאכול חמץ בפסח, לא לצום ב... לעשות הרבה דברים. ואז במשך כל השנה, אז אני אומר, איך אתה אומר לו? שרו מהר מן הדרך. אבל שרו מהר מן הדרך, עשו להם עגל מסכה. בעבודה זרה זה בשניות אתה כבר... שרו מהר מן הדרך, זה קיצור דרך. בעבודה זרה לא צריך את כל מעלה, את כל שנות, את כל ימות החמן. טוב, משה יורד למטה, כשהוא מתקרב, ראה את העגל ואת המחולות, השליך את הזה ושבר אותם. רגע, ראש העולם, למה אתה שובר את הלוחות? הם לא ראויים. אז תשים אותם בצד. מה, אין להם... אז כתוב, יש בראשונים שמובא, שמשה רבנו, האבנים האלה היו כבדות מאוד, ומשה לא היה יכול לסחוב אותם. אבל זה כמו אהרון, אהרון הקודש, היה נושא את נושאיו. אז כל זמן שהיו האותיות שם, כתובות על הלוחות, אז משה לא התאמץ. אבל ברגע שהוא ירד למטה והוא ראה את העגל והמחולות, אז האותיות פרחו באוויר, ואז זה כבר נהיה כבד למשה, ואז כאילו נפל לו מהידיים. אבל לא כתוב, כתוב הישלך. הוא ישליך אותם. למה הוא ישליך אותם? קשה עדיין, זה הלשון של הראשונים, קשה עדיין, דהיה לו לגונזם תחת ההר דרך כבוד. אולי תגיד שכיוון שפרחו האותיות הלכה הקדושה שבהם, אז הוא אומר, טוב, נגיד שהלכה הקדושה, אבל אסור לבזות. גם ספר תורה שבלה, שהתיישן, גם הוא טעון גניזה. ועוד, הנה הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, ששברי לוחות גם הם היו גנוזות בארון. זאת אומרת שגם בהם יש קדושה. אז למה משה ביזה את הלוחות שהוא שבר אותם? ומצאתי שפירש הריח, אני לא יודע מי זה, אחד מהראשונים, שלקח שברם, כי היו כבדים עליו, והשליחם מההר בידיו כדי ללך למחנה לישראל, ולסלקה מן העוון, כי כל זמן שלא בא אצלם, היו חוטאים. זאת אומרת, אם משה היה מחפש איזה מקום להניח את הלוחות, הרי בדקות האלו הם שם מתעסקים עם העגל ונשבעים שם לעבודה זרה, אז אתה מפסיד עוד דקה, עוד שתי דקות, עוד דקה, עוד שתי דקות, תזרוק את הלוחות ותלך להציל עוד יהודי מהעבירה. וכתב הריח, מכאן, מכאן הוא למד הלכה. אם אדם נושא ספר תורה, רואה ספר, סוחב ספר תורה, ורואה שהאחרים רוצים לחתור, ואינו יכול למהר ללכת ולמנוע אותה מהחטא מפני ספר תורה, ישליך ספר תורה מידו כדי למונעה מן החטא. אתה יודע מה זה חטא? אבל יש לי ספר תורה ביד, זה קדוש. תזרוק את הספר תורה ותלך תציל אותו מהחטא. רואים מה זה העוצמה של מעשה? מעשה? זה מעשה. כשבן אדם, אני סיפרתי פעם, כשבא הביאו את הארון של רבי חלפון, דרך הצדיק בקדוש לברכה, בו חשבן הביאו, זין וו, זין חשבן, בשנת תפשין סמך וו, לפני 13 שנה. אז הרב חיים הספיד בישיבת כיסא רחמים. אז הוא הספיד, אז הוא אמר, הוא סיפר שם, שבג'רבה היו יושבים, היה מקום, היו מחצלאות, היו יושבים, היו מלמדים את התלמידים. והתלמידים חטטים שם כל הזמן תוך כדי הלימוד וקוראים את זה. קוראים, אז מחליפים. וקוראים ומחליפים עד שנמאס להם לגבאים, אמרו זהו, קראו שישבו על הרצפה. אז באו לרבי חלפון ואמרו לו, הגבאים לא רוצים להחליף. אז הוא קרא לגבאים, אמר להם תחליפו. כן, כן, לא החליפו. קרא להם עוד הפעם. אמר להם, אם אתם לא תחליפו, אני מצווה לפתוח את ההיכל, להוציא ספרי תורה, לפרוס אותם על הרצפה ועליהם ישבו התלמידים וילמדו. מה אנחנו צריכים ספרי תורה בארונות והתלמידים מסתובבים ברחובות? זה הספקלריה, זה אדם גדול. מה אני צריך ספר תורה סגור ואין מי שילמד בו? זה הראשונים. תזרוק את הספר תורה מהידיים ותלך תציל את הבן אדם מהחטא. חטא? זה עבירה? זה... אם אין אדם היו אומרים לו, זה כמו שהגמרא אומרת,
שבן אדם הולך ליד הנהר והוא עם תפילין על הראש, רואה תינוק טובע בנהר, אומר טוב רגע אני אחלוץ את התפילין, אסור, עלול להיות לי מחיקת השם שמה, טיפש אתה, תקפוץ עם התפילין שלך, ילך, אבל פה עלול להימחק שם השם, שימחק אבל הוא טובע בנהר. או הוא רואה אישה טובעת בנהר, אומר אסור להסתכל על שם, איזה טיפש אתה, אישה טובעת בנהר אתה אומר לי אסור להסתכל עכשיו, אתה, זה חסיד שוטה הגמרא אומרת, זה כל מעשי, יש לו את הערך שלו. זה אדם שיודע להעריך את המעשים שלו. המעשים שאנחנו עושים הם מעשים חשובים. כי אם אנחנו נרומם אותם, נעריך אותם בחשיבות שלהם, המתאימה והנכונה, באמת נדע ש... להנחילו אהבה יש. עד שך הקדוש אומר, למה כתוב להנחילו אהבה יש? הגמרא אומרת שעתיד, זה משנה בסוף מסכת עוקצין, המשנה האחרונה של הש"ס, עתיד הקדוש ברוך הוא, להנחיל לכל צדיק וצדיק שי עולמות, שנאמר להנחיל אהבה יש. אז הוא שואל האלשך, רגע, אתה רוצה להגיד שי 310, אז תגיד להנחיל אהבה שי. למה אתה אומר להנחיל אהבה יש? אומר האלשך הקדוש, הקדוש ברוך הוא רוצה להנחיל לך יש, לא אין. לפעמים בן אדם אומר, רגע, אני עשיתי, אני התפללתי, אני למדתי, נו, ריבונו של עולם תן לי. מה הוא ייתן לך? אם היו אומרים לך, תשמע, תעבוד חודש שלם, אנחנו ניתן לך מחסנים של קליפות של חיטה. אז מה אני עושה עם זה? אנחנו ניתן לך 25 טון קליפות של חיטה. מה אני עושה עם זה? זה שום דבר. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך יש, לא אין. כל מה שאתה רואה פה זה אין. זה הבל עם המעשה תעתועים. להנחיל אוהביי, אני לאוהביי רוצה לתת להם יש, דבר שהוא יש, יש פה ממשות, זה שי עולמות. זה כשבן אדם הגיע אחרי אריכות ימים ושנים, הזורעים בדמעה ויראה להם קצור, הוא יראה את כל הפירות, יגיד וואי, מה זה חבל שלא טרחתי עוד, מה זה מה שמשלמים על שיעור, חבל שלא באתי 10 שעות שיעור, וואי ככה, וואי, זה להנחיל אוהביי יש. אז זה הכל עובר, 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 עובר. רק לפעמים ככה, כשבן אדם לא ירדם בשיעור, אז מביאים לו קצת קולה, מביאים את הקשקשים האלה. וגם מצטרף. וגם זה, גם זה בסל הבריאות, גם זה בחשבון. הקדוש ברוך הוא יעזור, שנחשיב באמת את המעשים הטובים שאנחנו עושים, נרומם אותם. הקדוש ברוך הוא יעזור, שנוכל באמת לעבוד אותו בלב שלם. ברוך ה' לעולם עומד ועומד, ורבי חנניה בן עקשיא אומר.